עכשיו בוא נראה. אורילה, בוא נעשה פרסומת ללבן ולעניין של טרה. כן, כן. מי רוצה לאכול? שלא תחשבו, אורי עושה את הקולות האלה בסוג, כל סוג של אוכל, אבל צורך העניין זה פרסומת ל... לאשל. וזה רק אשל, קוקו! עכשיו אני אצלם אותו כל סוג אוכל, נשבע אותך, אני שולחת לו את זה לגרבו. כן, זהו?